היי, אני מורן, בת 26, סטודנטית למדעי התנהגות. בואו תראו איך הלימודים שלי נראים. העולם מלא באין סוף אפשרויות. הבעיה היא שתמיד צריך לבחור. אז בחרתי, במדעי התנהגות. עכשיו אני לומדת, וקחו אוויר. גם פסיכולוגיה, גם סוציולוגיה, גם אנתרופולוגיה וגם חטיבות יישומיות, כמו ניהול ומשאבי אנוש, קרימינולוגיה ואכיפת החוק. אחרי שאני אנסה את כל זוגות המשקפיים האלה, אני אראה לאן אני ממשיכה. כאן למשל, אני בקורס אינטליגנציה רגשית, ועכשיו בקורס לאנתרופולוגיה, ועכשיו בהתנהגות צרכנים. שמתם לב למחנה המשותף? אנשים, שזה התחום האהוב עליי. זאת גם הסיבה ששמחתי לגלות שהלימודים כוללים התנדבות במוסדות. אני עובדת מפגעת נפש בת 15. בהתחלה היא לא דיברה איתי, ועכשיו היא מתקשרת יום קודם כדי לוודא שאני באה. זה בדיוק מה שאנחנו לומדות כאן, לא להתקבע, לשבור תבניות, ללמוד כל הזמן דברים חדשים, אבל גם ללמוד להיות אנשים טובים יותר. אפרופו להיות אנשים טובים יותר, לא בא לי לאחר לפגישה עם המרצה שלי לניהול קריירה. זה כיף שאפשר פשוט לגשת למרצה, והוא באמת עוזר לך, זה חשוב, כי הלימודים פה לא קלים. אז אם עדיין משהו לא ברור, יש שיעורי תגבור, ייעוץ והדרכה, פורטל לימודים, ותמיד אפשר להיכנס למזכירות ולשאול כל דבר, אפילו איפה הקפה הכי טעים במכללה. ויש גם קבוצות לימוד, שזה בעצם חברות שלומדות יחד. עכשיו אנחנו לומדות למבחן בשכנוע והשפעה, ואחר כך אנחנו הולכות לבר השכונתי שלנו לבדוק אם זה עובד. הלוואי שכולנו נמשיך יחד לתואר שני. אני עוד מתלבטת בין לימודי משפחה לייעוץ ופיתוח ארגוני. מה יהיה בעוד 10 שנים? כל העולם פתוח בפניי. בינתיים, אלה הרגעים הכי יפים בחיים שלי.